העיניים, העיניים, העיניים של כל העולם נשואות בסוף השבוע הזה לארצות הברית, כי ביום שלישי הקרוב צפוי נגיד הבנק האמריקני להודיע אם יוריד את הריבית. תגידו ערב טוב לעמי סגל, מנכ"ל קבוצת פורום. ערב טוב. יוריד או לא יוריד? ומה אומרים על זה שם בניו יורק? מדברים על זה שיוריד, ומדברים על זה שהוא יוריד או ברבע אחוז או בחצי אחוז. וזה משמעותי? כן, זה בעצם הכי משמעותי, כי אם הוא יוריד בחצי אחוז, השוק יאהב את זה. השוק באופן כללי אוהב ריבית נמוכה, שוק המניות. השוק, אתה מדבר על שוק ההון. זאת אומרת, הבורסות לדעתך צפויות לעלות כתוצאה מזה שהוא יוריד. רגע, רגע, לפני הבורסות. השאלה הגדולה זה תמיד מול ציפיות, כי בשנים האחרונות כבר יש כזאת תעשיית שמועות של מה יעשו הנתונים הכלכליים שפורסמו לאחרונה, כאשר יש כבר ציפיות שמשקפות את המחיר של רבע אחוז, אז כשזה מגיע, נשקיפר לך. אוקיי, אז בכל זאת איך זה, אבל זה ישפיע, זה יעלה או לא יעלה? בדרך כלל כמובן השוק אוהב הורדות בריבית, ואם יהיה הורדה של חצי אחוז, השוק יאהב את זה. התבשרנו השבוע, ביום רביעי הורידו את הריבית בקנדה, ביום חמישי הורידו את הריבית באנגליה, ועל היורו טרישה החליט לא להוריד את הריבית. טרישה זה נגיד הבנק האירופאי. כן. כאילו אנחנו רואים כאן את הנאסדק, שזה הבורסה, אחת הבורסות בניו יורק, מול ריבית הפד בשנים 97 עד 2007, מה אנחנו יכולים ללמוד מתוך זה? את מה שאמרת קודם בעצם. כן? כן, למרות שבשנים האחרונות באמת הרבה פעמים זה משחק של ציפיות, אבל באופן כללי השוק אוהב ריבית נמוכה. תראה, בתקופה האחרונה, בחודשים האחרונים, השוק האמריקאי מזועזע מכל הפרשה של משכנתות הסאב-פריים, גם תסביר את זה תכף. אבל אני רוצה להעיר שהילרי קלינטון השתתפה באיזשהו כנס בבורסה של הנאסדק ואמרה שהחברות הציבוריות האמריקאיות סייעו למשבר והן חייבות לעזור לפתור אותו, ואם לא תהיה ועדת חקירה ממשלתית. מה קורה עם הסיפור הזה? ראשית, אני חושב שכבר השבוע התובע של ניו יורק כבר זימן לחקירה כמה מהחברות בוול סטריט, ובוש יזם אפילו חקיקה של הקפאת הריבית על חלק מנפגעי המשכנתאות, הסאב-פריים. זה ממש אמור להיכנס, בייחוד כאלה שלקחו את המשכנתאות בשנים 2005 עד 2007. דיברו המון על הסאב-פריים, אבל הבעיה הייתה של אנשים שהאיכות האשראי שלהם לא הכי טובה, לפעמים במילים עדינות. זה הסאב-פריים. כן. לקחו משכנתאות, ולפעמים בתנאים שהריבית בשנתיים... זה לא לקחו, זה נתנו להם. נכון. והם החליטו לקחת. בואו נחזור, אולי נסגור את זה. הילרי קלינטון, כשהיא מדברת, כמו שהיא דיברה, כמו שסטלה דיברה על זה קודם, איך מגיב לזה הוול סטריט? ואיך אנחנו אמורים לחשוב מה יקרה לכסף שלנו? ראשית, זה שנת בחירות. ולכן הילרי... ולכן היא אמרה את זה. ולכן היא אמרה את זה, ולכן גם בוש פתאום כרפובליקאי, שבדרך כלל לא נזעק לטובת החלשים, הוא החליט שהוא צריך להגיד. תראו, מבחינה הומנית כמובן שבאמת יש אנשים שנפגעו וזה חשוב. וול סטריט בדרך כלל אוהב כמה שפחות התערבות. כל התערבות. אז היא לא התקבלה במחיאות כפיים, אבל אתה כן, עמי סגל. תודה רבה.